נעים מאוד, ציפורה בינדר. אני רואה את עצמי כסוג של מאץ'מייקרית בין אנשים מרחבים. אם אני ארד לי הבוטו. כי לכל סדרה יש מכסה, לכל מכסה מנוע, יש ידית כזאת קטנה שאתה אף פעם לא מוציא. מי שיודע לפתוח את המכסה מנוע הזה? מחפשים את האחד? יש לי משהו בול בשבילכם. ימי מחירות בול בשבילכם. בלובינסקי טרייד אנד ליס. 3-10 במרץ. לובינסקי טרייד אנד ליס.